שמחים, מוחאים כפיים. מה קורה שם? מי זה עומד שם? מי עומד שם ב... חברים, חברות, אני קשור. קהל נכבד בבית ובאולפן, שלום לכם. אני רוצה מישהו שמוכן להמר, כי מישהו כאן יכול להרוויח 4,000 שקל היום. אבל רגע, אתה כבר לקחת את הכלב. אבל הוא צריך לענות. אתה מוכן להמר על 300 שקל מול 4,000? 300 שקל במזומן יש לך? יש. בוא לכאן, ואחרי הפרסומות אני הולך לקרוא אותך עם 3 שאלות. אם תענה על ראשונה תקבל 1,000 שקל, שנייה 2,000 ושלישית 4,000. אבל אם לא, תתרום 300 שקלים לעמותה לבעלי חיים. נתראה מיד אחרי הפרסומות, כאשר אני שואל את הבן אדם הזה שאלות. מלי לוי תהיה כאן לשיר לכם ולרכז. נוסף לזה בלשות נוסר של השחקנים האתיופים האלה ועוד הפתעות מיד אחרי הפיר. מה שאני עומד לעשות עכשיו זה תרגילים שאני עושה עם הילדים שלי והם כבר מכירים. יש שאלות שיש בהן הטעיה, אבל אתה צריך לענות תוך 5 שניות מאז שאני גומר את השאלה. אני לוקח זמן לפי פה, אתה רואה, יש לי שעון רץ עם שניות. Okay. אם תדע, תקבל 1,000 שקלים. לא תדע, אני לוקח 100 שקלים למען הכלבים. Okay. אחרי זה נמשיך לדבר. אף אחד לא עוזר לו. 5 שניות יש לך לענות. לאמא של אפרים יש 3 ילדים. אברהם, יצחק ו... יעקב. לא יעקב, אפרים. לאמא של אפרים יש 3 ילדים. תרמת 100 שקלים. 100 שקלים לכלבים. רוצה עוד הטעיה? אבל אתה מוכן. מוכן. לאמא של אפרים יש 3 ילדים. אברהם, יצחק ו... אפרים, הוא אומר יעקב. אמרת לך זה עם הטעיה. אמנואל אלאלוף, שהוא מוזיקאי, שמעתי בפרסומות. שאלה שנייה. אדם שחי 80 שנה, חי בחמש שניות, יותר מ-100 אלף ימים או פחות מ-100 אלף ימים? פחות. יפה, נכון! קיבלת 1,000 שקלים. כבר כיסית. עכשיו יש לי שאלה. אתה רוצה עוד שאלה? אם תדע את התשובה, תקבל 2,000 שקלים. אם לא תדע, הלכו ה-1,000. אין בעיה? נט פרובלם. מה אני אשאל אותו? מה אני אשאל אותו? אולי כן. יש לי גדר שאורכה 10 מטרים. אני רוצה לשתול עץ במרחק מטר אחד מהשני, עצים. ומרחק מטר אחד מהשני, אורך הגדר 10 מטרים. כמה עצים אני צריך? 9. לא. 11. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. יש גם 0, כן. הלכו 1,000 שקלים, אבל אנחנו לא. קודם כל, קח לך את ה-200, 100 למען הכלבים, ובנוסף על כך, איש חביב שכמוך. קח לך... אין בעיה לתרום, אתה נראה כזה. קסום. רשת מלונות פטל, 14 בתי מלון. בחר לך איזה מהמלונות שאתה רוצה. אתה נשוי? לא. אז קח לך חבר טוב או אישה טובה, וצאו לכם לסוף שבוע עם חצי פנסיון בכל מקום, אילת, ים המלח, חיפה.